בתחילת מרץ הקרוב תעלה לדוכן הנואמים בקונגרס האמריקאי חליפה ריקה. ראש ממשלת ישראל לא יהיה בתוך החליפה הריקה, מפני שראש ממשלה ישראלי אמיתי שרק טובת המדינה לנגד עיניו לא היה נושא את הנאום הזה. הוא לא היה נושא אותו מפני שבגלל הנאום הזה, ישירות בגללו, הקונגרס לא יטיל על איראן סנקציות נוספות, והאיראנים התקדמו צעד גדול נוסף לקראת הפיכתם למדינת סף גרעינית.